נמשיך בספר להצליח בכוח המחשבה, עמוד 17. אגו, פרדוקס האגו, האם אפשר להעלים את האגו לגמרי? הפעם נדבר, האם בן אדם יכול להעלים את האגו שלו לגמרי? אגו רצון עצמי, כפי שהתבאר, האגו של האדם יכול להיות גם האויב וגם האוהב של האדם. הכל תלוי בגישה של האדם לחיים. כפי שכבר הסברנו, האגו, הרצון העצמי, הישות העצמית של האדם, יכולה גם להיות אוהב של האדם, גם לעשות לאדם טוב. אם הכל כפי שהאדם רוצה, אז הרצון העצמי שלו תמיד נהנה. ומצד שני, הרבה פעמים, אם יש לאדם אגו, ובחיים בדרך כלל קוראים לאדם דברים נגד מה שהוא רוצה במילה, האגו שלו זה האויב שלו. וזה בעצם תלוי באדם. אם האדם תמיד המציאות כרצונו, אז טוב לו, ואם לפעמים המציאות לא כרצונו, בעצם האגו שלו זה מה שמאמלא אותו. יחד עם זאת, כאשר האדם רואה את האגו שלו כאויב, הדבר הזה גורם לכך שהוא רוצה להיפטר מהאגו, הרצון העצמי שלו לגמרי. והשאלה אני שאלתי, האם בכלל אכן אפשר להיפטר מהאגו לגמרי? האם באמת יכול אדם לבטל את הרצון העצמי של עצמו? ובעצם השאלה היא, אז קודם כל, כפי שכבר הסברנו בפעם הקודמת, אין שום סיבה שאדם יוותר על הרצון העצמי שלו, כי מצד האמת האדם יכול להגיע למצב שבו המציאות תמיד תהיה כרצונו. אבל אף על פי כן, ברמה העקרונית, השאלה נשאלת, האם בכלל ברמה התיאורטית בן אדם יכול להגיע למצב שבו יבטל את הישות העצמית שלו לגמרי? כי אחד מהנושאים המרכזיים ביותר בתורות הרוחניות זה העניין של ביטול הרצון העצמי, שבן אדם צריך לבטל את הישות שלו, לבטל את הרצון שלו, לבטל את השכל שלו, לבטל את עצמו. תבטל את עצמך, תבטל את האני, תבטל את האגו. והשאלה היא האם בכלל באמת בן אדם יכול לבטל את האגו, חוץ מזה שזה מיותר, כפי שכבר הסברנו, כי בן אדם בעצם יכול ליהנות מהחיים עם האגו שלו, ליהנות בשלמות מוחלטת מהחיים תמיד עם האגו שלו, בזכות האגו שלו, אדרבה, לא רק עם, אלא בזכות האגו שלו. אף על פי כן, השאלה היא קונית זה בכלל, האם בכלל אפשר לבטל את האגו הזה, כן או לא. ולכאורה נראה שהאדם אכן יכול לבטל את הרצון העצמי ואת האגו של עצמו לגמרי. זאת אומרת, לכאורה, בן אדם יכול לבטל את האגו שלו. איך? איך בן אדם יכול לבטל את האגו שלו? דרך ראשונה, לדוגמה, היא על ידי זה שהאדם מרגיל את עצמו לרצות את כל מה שקורה לו ללא שום רצון לשנות את המציאות. בדרך הזו, האדם לכאורה, האגו והרצון העצמי של האדם אמורים בסופו של תהליך להיעלם. כי אם מצליח האדם להביא את עצמו לרצות את המציאות כפי מה שהיא ללא שום שינוי, אלא שבעצם מצליח האדם לבטל את הרצון העצמי של עצמו. לכאורה, מה שבן אדם יכול לעשות כדי לבטל את האגו שלו, זה לנסות לגרום לעצמו לרצות את כל מה שקורה במציאות. בן אדם יכול לנסות לעשות שכנוע עצמי, לנסות להביא את עצמו למצב שהוא תמיד ירצה את המציאות, שכל מה שקורה במציאות הוא ירצה. כמו שהרבה אנשים משקרים, אומרים כל דבר שקורה לך, תגיד זה לטובה. תגיד זה לטובה, תגיד אני רוצה את זה, תעשה רצונך כרצונו, מה שיש תרצה, תרצה את מה שקורה, תרצה, תאהב את מה שיש. יש שקרנים אחרים שאומרים לאהוב את מה שיש, יש שקרנים אחרים שאומרים תחשוב בחשיבה חיובית, יש שקרנים אחרים שאומרים תסתכל חצי כוס מלאה. כולם מנסים לשקר בצורה כזו או אחרת ולגרום להשתוות את הרצון בין הרצון של האדם לבין המציאות. אומרים לך תרצה את מה שקורה, תאהב את מה שיש. ולכאורה, אם בן אדם באמת יצליח לאהוב את מה שיש תמיד, תמיד יחשוב בחשיבה חיובית, תמיד יצליח לשקר את עצמו, להגיד לעצמו שזה לטובה, ושכל כך אוהבים אותו, ושבכלל זה טוב, הוא רק לא מבין שזה טוב. אם אדם מצליח לשקר את עצמו מספיק, אז לכאורה באמת הוא ביטל את הרצון העצמי של עצמו. אז הנה, לכאורה יש לנו דרך אחת לבטל את הרצון העצמי. דרך נוספת לדוגמה היא שעל האדם לנסות לבטל את הרצון שלו לקבל הנאה וסיפוק, ולהחליף את הרצון שלו לקבל ברצון לתת. ולהעניק שלא על מנת לקבל, דהיינו על האדם להרגיל את עצמו לרצות יותר להעניק ולתת מאשר לרצות לקבל, עד שבסופו של דבר הרצון של האדם לקבל הנאה ייעלם לגמרי. ואם יצליח האדם להעלים לגמרי את הרצון שלו לקבל, הרי שהוא כבר לא יוכל להרגיש רע כלשהו. ויש גם כן שיטות נוספות אחרות, כי יש הרבה שיטות בעניין הזה שכולם כמובן לא עובדות, ויש שיטה נוספת בנושא של איך לבטל את האגו, שהיא השטות שהמציאו את הסיפור של הרצון לקבל והרצון לתת. החליטו
שאם אתה אלוהים, אם יש לך כוח טוב, אז יש לך רק רצון לתת. אתה רק נותן ונותן ונותן. והסבל של האדם, למה באמת יש סבל האדם? הסבל האדם זה בגלל שהוא רוצה לקבל הנאה. זאת אומרת, אם הוא היה בפוזיציה, במצב שלו רוצה לתת הנאה, היה לו טוב. אבל מאחר שהוא במצב של רוצה לקבל הנאה, לכן רע לו. והשקרנים, לא השקרנים, המסכנים, לא מבינים. אז אלה שהם לא חכמים אומרים לך, תקשיב, אתה צריך לבטל את הרצון שלך לקבל. אתה צריך שיהיה לך רק רצון לתת, ואם תצליח להפוך את הרצון שלך לקבל לרצון לתת, אז תמיד יהיה לך טוב. כאילו שאז כבר לא יהיה רצון. אבל אומרים לך, לא, אז יהיה לך טוב, כי יהיה לך רק רצון לתת ולא רצון לקבל. ולכאורה, אם בן אדם יעשה את זה, הוא יגיע גם כאן להשתוות הרצון שלו עם הרצון של הבורא, אז תמיד יהיה לו טוב. אלא מה? שכל השיטות האלה, כמו גם שיטות אחרות, נידונו כולן לכישלון. וזאת מהסיבה הפשוטה ביותר, והיא שכל התהליך של ההיפטרות מהאגו נובע כולו מהאגו של האדם עצמו. וממילא, תהליך העלמת האגו זהה לחלוטין לכל תהליך אחר שאותו עושה האדם בגלל האגו של עצמו. מה זאת אומרת? הנושא הוא די פשוט. בסופו של הדבר, בוא ניקח את שני התרחישים. בוא נניח לדוגמה, אמרנו פה שתי שיטות להעלמת האגו. שיטה ראשונה שבן אדם יגרום לעצמו לרצות את מה שקורה, ושיטה שנייה אמרנו שבן אדם יהפוך את הרצון שלו לקבל, לקבל ברצון לתת. עכשיו שתי השיטות האלה, גם אם האדם יצליח לעשות אותם, למרות שאף אחד לא מצליח לעשות אותם, מטעמים ברורים, אבל גם אם האדם, כי הם לא אמיתיות, אבל גם אם האדם יצליח לעשות אותם, גם אז הוא יראה שבעצם השיטות האלה לא הועילו לו בכלום. ולמה? כי הסבל של האדם נובע מעצם זה שקיים לו רצון. מה זאת אומרת מעצם זה שקיים לו רצון? אם בן אדם אומר לעצמו, מעכשיו אני רוצה לרצות את המציאות, בוא ללך על השיטה הראשונה. מה השיטה הראשונה אומרת? אתה צריך לרצות את המציאות. כל מה שקורה תרצה את זה. תגיד זה טוב ותרצה את זה. תגיד זה רע ותרצה את זה. למה שתרצה את זה? עשה רצונך כרצונו. תרצה את מה שקורה במציאות. עכשיו, למה הדבר הזה הוא שגוי? כי בסופו של דבר אתה לא באמת רוצה את המציאות, אתה רוצה לרצות את המציאות. אתה נמצא במאבק מתמיד עם המציאות. זאת אומרת, לדוגמה, נגיד שקורה לאדם איזה דבר ואדם לא רוצה את מה שקורה לו. עכשיו, מה זה נקרא לרצות את המציאות באמת? לרצות את המציאות באמת פירושו לרצות את זה שאתה לא רוצה את המציאות. עכשיו קרה לך משהו? יפה. משהו אתה לא רוצה אותו? יפה. אתה סובל מכך שאתה לא רוצה אותו? יפה. יש לך רצון עצמי שמאמלל אותך? בגלל שאתה לא רוצה את המציאות, יש לך רצון עצמי שמאמלל אותך? יפה. עכשיו אתה צריך לרצות את זה שאתה לא רוצה את המציאות. לרצות את המציאות תמיד, הפירוש, זה לא הפירוש שלו, הכוונה, טוב, מעכשיו כל מה שקורה לך תרצה את זה. אם אתה רעב, תרצה להיות רעב ותמות. אם האש שורפת אותך, תרצה שהאש תשרוף אותך ותמות. לא. לרצות את המציאות, פירושו שתביא את עצמך למצב שתרצה את זה שאתה לא רוצה את המציאות. זה נקרא לרצות את המציאות. זאת אומרת, אם בן אדם אומר, מעכשיו אני לא רוצה לסבול ולכן אני עכשיו ארצה את המציאות, אז בעצם הוא לא רוצה את המציאות, כל פעם מתנגד למציאות. המציאות רוצה שאתה לא תרצה אותה ותסבול. למה היא רוצה? זו שאלה אחרת. אבל המציאות רוצה, יצרה מציאות של אדם שלא רוצה את המציאות וסובל. אבל האדם, החוכמולוג המסכן, שהוא רע לו, מה הוא עושה? אומר, לא, אני עכשיו אני אשקר, אני אגיד שאני כן רוצה את המציאות, ואני לא אסבול. עכשיו, ברגע שבן אדם מנסה להגיד שהכל לטובה, הוא בעצם עושה, או מנסה לשכנע את עצמו לרצות את המציאות, הוא בעצם עושה הפוך מכוונת המציאות. כי כוונת המציאות זה שיהיה לך רע ושתסבול. הרי המציאות יצרה מציאות שבה יהיה משהו שלא תרצה אותו ויהיה לך רע. זה כל הרעיון. הרי המטרה זה שיהיה לך רע. למה זה מטרה? זה שאלה אחרת. איך תהנה מזה? זה שאלה אחרת. אבל קיימת מטרה שיהיה לך רע. אחרת לא היו עושים שיהיה לך רע. ולרצות את המציאות באמת פירושו לרצות את זה שרע לך. ככה שאם בן אדם מנסה להגיד, טוב, אני אעשה איזה שקר ואני אגיד לעצמי שאני רוצה את המציאות, אז אתה לא באמת רוצה את המציאות. כי אם אתה צריך לנסות לשנות את הרצון שלך, זה גם נקרא שאתה לא רוצה את המציאות. זאת אומרת, מי שמנסה לשנות את הרצון שלו ואומר, טוב, מעכשיו אני ארצה את כל מה שקורה לי, הוא גם כן לא באמת רוצה את מה שקורה לו. כי לרצות את מה שקורה לך, פירושו לרצות את זה שאתה לא רוצה את מה שקורה לך. אתה סובל ואתה צריך להנות, לרצות את זה שאתה לא רוצה את המציאות. זאת אומרת, אם עכשיו מתעללים בך ורע לך, אתה צריך לרצות את זה
שרע לך מזה שמתעללים בך. עכשיו, אם אתה תשנה את הרצון שלך, תגיד, לא, אני אגיד שאני רוצה את זה שמתעללים בי, אז אתה כבר לא סובל. ואז בעצם אתה לא, אתה בעצם מתנגד לרצון של המציאות. בכל מקרה, הנושא הוא פשוט, בלוגיקה זה פשוט מאוד. מאחר שאתה רוצה לרצות את המציאות, במילה אתה לא באמת רוצה את המציאות. כל רצון הוא עונש. ברגע שאתה רוצה משהו, זה עונש. עכשיו, אם מישהו מבחוץ יגרום לך לרצות את המציאות, אז זה יהיה בסדר גמור. אבל אם אתה צריך עם האגו שלך לרצות לבטל את האגו שלך, אז בעצם אתה לא עושה כלום. וזה במאמר מוסגר, יש את השקרנים שיש להם גאווה מאוד גדולה. אומרים לבן אדם, תגיד אני כלום, תגיד אני כלום, תגיד אני כלום. הם, יש להם בדמיון, בראש שלהם, הם חושבים איך בן אדם יחיה טוב, בן אדם יכול לחיות טוב, אם הוא יגיד שהוא כלום, תבין שאתה כלום, תבין שאתה כלום, תבין שאתה כלום. עכשיו, למה כל זה? זה שקר מאוד גדול. כי אם אתה כלום, אתה לא צריך להבין שאתה כלום, כי כלום לא אמור לעשות שום דבר. השאלה היא זה מה האמת. אם אתה כלום, באמת אתה כלום, מבחינה אובייקטיבית אתה כלום, אז מה שייך להגיד לכלום, תקשיב, תבין שאתה כלום, הרי הוא כלום, הוא לא קיים, כל מה שהוא עושה זה לא משנה בכלל, הוא לא קיים, הוא לא מרגיש, הוא לא חושב, הוא כלום, הוא אפס מאופס. אז אם הוא אפס מאופס, למה צריך לבוא לאפס מאופס, להגיד לו, פיל יקר, תזוז הצידה, רגע, אין פה פיל, למה אתה צריך להגיד לפיל תזוז הצידה? זאת אומרת, ברגע שהאדם אומר לעצמו, אני כלום, אני כלום, אני כלום, מה הוא עושה בעצם? הוא מחזק את הגאווה שלו בכלל. כי אם אתה צריך להגיד שאתה כלום, אז אתה משהו. לא אומרים, אין פה פיל, כי אין פה פיל. אתה לא צריך להגיד, אם אתה אומר, אם בן אדם יותר מדי יגיד אין פה פיל, אין פה פיל, יגידו, רגע, אולי באמת יש פה פיל, שהוא צריך להגיד אין פה פיל. אם אתה כל הזמן צריך לחזור ולהגיד, אני כלום, אני כלום, אני כלום, מה בעצם אתה עושה? אתה מחזק את זה שאתה משהו בכלל. הרעיון שבן אדם אומר, אני כלום, הוא בעצם בונה את האגו שלו. זה דבר ראשון. ככה שזה שטות מוחלטת להגיד, תגיד שאתה כלום, תגיד שאתה כלום, מה יעזור שתגיד שאתה כלום? מה, אתה טיפש? כי אם אתה כלום, אתה לא צריך גם להגיד שום דבר. והשטות השנייה שיש בסיפור הזה, זה שבעצם האדם אומר, אני כלום. יש לו גאווה מאוד גדולה, הוא אומר, אני יודע שאני כלום. הוא מלא בגאווה כרימון, ועל מה הוא מתגאה? הוא מתגאה על כך שהוא יודע שהוא כלום. הוא אומר, אני אומר שאני כלום. זה מתחיל ונגמר בעני שלו. שרי לי שהוא, אתה צריך להגיד שאתה כלום.